קבלו במחיאות סנפירים וזנבות את המלך דרקון! אם עייבתם אז הבנתם שלחיות מתחת למים זה קשה, האמינו לדרקון. לעולם אני הגעתי עם אור יבש כפליים שגרם לי עצב עצמות. ילדים שאז ראו ניקח לאור השמש, מיד הם כינו אותי הפריקו קסקסי. טוב, אז פרשתי ומהעולם נפרדתי על מנת בתוך הים לחיות. אבל הייתה לי הערה, חיי לחוץ זה משהו כלל לא רע. למה לי לחיות בחוף? אזרח סוג ב', חריג בנוף, לצד נושמי אוויר, הולכי חול, נושקי שמשות שאותם אסנאי. אז את השמיים פותח, תראו אותי לוקח את העולם בשערה, את היבשה אשטוף הרים וגם את החוף. נכון מאוד שנים מתקוממו בשדים ורק מומזימה, אז התרחקו כי היא יוצאת אל הפועל. את כוחי איש לא יחיש כשאקח את העולם בשערה, שום אור שמש, שום תפרחת ים מעל וים מתחת, לא כיפות ולא חולדה, לא עוד תסרוקת עבודה, לא איים נראים בזרם, לא אהוב נטוש בגשם, לא עוד עצב, לא עוד בכי, לא עוד דישן, לא עוד דחי, ולאקורד הסיום הגדול זה לא יקרה עוד. את השמיים פותח, תראו אותי לוקח את העולם בשערה, אני דרקון מלך, לא כמעט ולא בערך, לא, מי לוקח בשערה? הגורל מעדיף גיבורים, אז בואו נעשה גלים כה גדולים שלא נשאר מקום. את השמיים פותח, תראו אותי לוקח את המטר, את